תוואי המשי הינו פרפר לילה, אש, אשר בוית על ידי האדם לשם הכנת חוטי משי עדינים. הוא לא נמצא בטבע כלל. מחזור חייו של אש מיוחד זה מתחיל בהטלת ביצים על ידי נקבת תוואי המשי. נקבה של אש תוואי המשי מטילה ביצים. צינור ההטלה המאורך שלה מחובר לצינור הביצים. הביצים הצהובות המאורכות יוצאות אחת-אחת. הנקבה מגששת בעזרת זיפי חישה בקצה צינור ההטלה אחר מקום מתאים להטיל את הביצה הבאה. כך תמשיך במשך זמן רב ותטיל מאות ביצים. בגידול ביתי נותנים לתוואית להטיל על דף נייר. ערכנו ניסוי כדי לבדוק האם התוואית בוחרת את מקום ההטלה. מצאנו כי צבע הנייר לא משנה, גם סוג הנייר פחות השפיע, למעט נייר קרטון חלק שעליו לא הוטלו ביצים כלל. הביצים המופרות שינו את צבען לחום ואחר כך לשחור, אלו שלא הופרו נשארו צהובות. את דפי הביצים הכסנו במקרר, לא במקפיא, לכל תקופת התרדמה, שאורכת כ9 חודשים עד האביב הבא. עם בוא האביב, כאשר עצי התות מתחילים ללבלב, מוציאים את ביצי התוואי מהמקרר, ולאחר כשבועיים הם בוקעים. תנו לי לצאת. נשמע צעקה אילמת מתוך הביצה. הזחל הזעיר של תוואי המשי השלים את התפתחותו ומבקש לצאת החוצה. אין מי שיעזור לו. הכל בידיו, או יותר נכון, בגפי הפה שלו. הזחל מתפתל בתוך הביצה הקטנה שכל גודלה כ0.5 מילימטר. מאוד צפוף כאן. הזחל המתפתל מחפש את הנקודה הדקה והחלשה ביותר בקליפת הביצה. פומית הביצה. ברגע שמצא הזחל את פומית הביצה, הוא מתחיל לעבוד. לסטותיו החזקות העשויות חיטין מתחילות לחרסם בקליפת הביצה הקרנית. זאת עבודה קשה, אך ברגע שנעשה החור הראשון, הזחל מתחיל להריח את עלי עצי התות שהוא כל כך אוהב לאכול. המוטיבציה גדלה והוא ממשיך לחרסם פתח גדול שיאפשר לגופו הצר, אך לראשו הגדול יחסית, לעבור דרכו. אחרי דקות ארוכות, לעתים עד 20 דקות של עבודה מאומצת, הפתח רחב דיו והזחל משתחל בזריזות דרכו ישר לעלי עץ התות שהוכנו עבורו בקופסת הגידול. שלב הזחל ברוב החרקים זה שלב האכילה. בתוואי המשי זה השלב בו הגדילה היא המשמעותית ביותר, מזחל זעיר לענק, והכל מאכילת עלי עץ תות. זחל תוואי המשי תמיד רעב. הזחל הוא השלב היחיד במחזור חייו של פרפר זה שיש לו מערכת עיכול, ולכן הוא חייב לאכול עבור כל השלבים הבאים, הגולם, הפרפר והביצה. בעזרת לסתות עשויות חיטין קשיח, הזחל מחרסם בחריצות את עלי עץ התות. הזחל לא מתחיל בקצה העלה, אלא דווקא במרכזו, ומחרסם באדיקות את כל העלה כולו. אם תקשיבו היטב, תוכלו לשמוע את קולות הכרסום של העלים על ידי לסתותיו עשויות החיטין של זחל תוואי המשי.
שלב זחל תוואי המשי הינו הארוך והפעיל ביותר בגידול הביתי, ולכן מעקב אחרי הזחל מאפשר למידה אמיתית. הנחתי זחל של תוואי המשי על משטח זכוכית. שימו לב להתנהגותו על משטח מוזר זה. שימו לב להבדל בין סוגי הרגליים. 3 זוגות של רגליים אמיתיות מקדימה. רגליים עם תופר, עם ציפורן בקציהן, אשר משמשות את הזחל להאחז על ענפים ומשטחים מחוספסים. כאן על הזכוכית לא יכולות לבוא לידי ביטוי. 5 רגליים מדומות, 4 בפרקי הבטן התיכונה ו1 בקצה הבטן. אלו כפלי אור מיוחדים בעלי זיפים עדינים וקצרים שמטרתם להאחז במשטחים ישרים כמו העלים. כאן קצת מצליח הזחל להאחז בעזרתם במשטח החלק. בזחל הגדול והבוגר ניתן לראות דברים נוספים, כמו את פעימות ליבו. לב הזחל ארוך ומורכב מכמה מדורים הנמצאים לאורך החלק הגבי שלו. כאשר הזחל מגיע לשיא גודלו, הוא מתחיל להתכונן לשלב הבא בחייו, שלב הגולם. זחל תוואי המשי הבשל להתגלמות, כ-12 יום לאחר הנשל הרביעי, מוצא, אולי כמו בטבע הראשוני שלו, עלי עץ תות קרובים אחד לשני. הוא מוציא קור משי מפיו ומתחיל לטוות את הפקעת. הוא מתחיל בטביעת החלק החיצוני של הפקעת, ומעבה את קירות הפקעת כלפי פנים. תהליך ארוך שיכול לקחת עד 3 ימים. בהתחלה ניתן עוד לראות את הזחל עובד בתוך הפקעת. עם התעברות הקירות נעלם הזחל מאחוריהם וממשיך בעבודתו. הפקעת עשויה חוט אחד ארוך שאורכו תלוי בטיב האוכל של הזחל. הזחל שאכל היטב יכול לבנות פקעת שאורך החוט בה יגיע ל-1500 מטר. תפקיד העיקרי של הפקעת זה להגן על הגולם, בעיקר מטורפים שבראשם נמלים. בתוך הפקעת מבצע הגולם שינוי צורה מדהים, מזחל לפרפר. ואחרי כ3 שבועות, בשעת בוקר מוקדמת, מפריש הפרפר אנזים מיוחד מפיו, אשר ממיס וקורע פתח בפקעת המשי. ראשו מבצבץ תחילה ואחריו כל גופו. תשוש מהמשימה נח הפרפר ומאפשר לכנפיו להתפרס וכן לכל כסות גופו להתחמצן ולהקשיח את השלד החיצוני הרך שלו. לאחר כמה שעות הוא או היא מוכנים למשימה הבאה. לבוגר בחרקים ובכלל במיוחד בתוואי המשי יש תפקיד עיקרי אחד, להתרבות. נקבת אש תוואי המשי לאחר שיצא מהפקעת מחפשת תנוחה מול הרוח ומרימה את קצה בטנה. מקצה הבטן יוצאות 2 בלוטות צהובות, בלוטות הבוסם, שהן למעשה בלוטות המפרישות פרומוני מין. בדרך זו מסמנת הנקבה לזכר את מיקומה. פרומונים הינם חומרים כימיים המפוזרים באוויר ולעיתים במים ומשפיעים על התנהגותם של פרטים אחרים של אותו בעל החיים. בטבע, בחרקים מעופפים למשל, הפרומונים יכולים להשפיע למרחק של כמה קילומטרים. נשיפה קלה מכיוון הראש מעודדת את הנקבה לשלוף את בלוטות הפרומון ולשחרר אותו עם הרוח. אם זכר יקלוט פרומונים אלו במחושב, הוא ישנה את התנהגותו מיד. במחושים פרוסים וכנפיים מרפרפות, רץ הזכר לעבר ריח הפרומון
שהנקבה משחררת. בהגיעו אליה הוא מסתובב ומחבר את קצה בטנו לבטנה. כאשר הרגשת החיבור היא טובה, הזכר נרגע יחסית. קצב הרפרוף עובר לקצב של העברת תאי הזרע אל הנקבה. אין כאן חיזור או בחירה. הראשון שמגיע ומצליח להתחבר היטב הוא זה שיפרה את הנקבה. וזה לא תמיד מצליח תכף ומיד. הכל תלוי בחוש המישוש המוצלח של קצה הבטן. ולעיתים דרושים מספר תמרונים על מנת ליצור חיבור מוצלח. מחזור חייו מתחיל בהטלת ביצים על ידי נקבת תוואי המשי.